בעוד 4 חודשים אמורה להתקיים במודיעין מערכת בחירות לראשות העיר ולמועצת העיר. בינתיים המצב שקט, אפילו רדום. יצאנו לקניון לבדוק אם האנשים יודעים בכלל שיש בחירות, האם הם מתכוונים לבוא להצביע ולמי. את יודעת שבקרוב יש במודיעין בחירות? כן, יש בחירות לכל המועצות המוניציפליות בארץ. וכן. ואת יודעת מי המתמודדים? אני משערת ראש העיר המכהן, ביבס. ויש לך שמות שאת מכירה של אנשים אחרים? חברי מועצה? מי? מעבר, אבל באמת שאני חושבת על זה, אין יותר מדי רעש בנושא. את מי את מכירה למשל? וואי. את מי אני זוכרת? אני זוכרת את מרחב, משום מה. מי עוד אני זוכרת? לא יודעת. מי המועמדים? מהם, אוקיי, אז ביבס ועוד כמה שמנסים לרוץ נגדו ויהיה קצת קשה. כמו למשל? תעזוב, כי יש ויכוחים מי וכן, אוקיי. מה זאת אומרת מי וכן? אתה מכיר שמות? כן, בן סעדן ועוד כמה, אני הכרתי את כולם, אני פה 15 שנה בעיר, אז אני מכיר את כולם. מתי הבחירות? עוד חצי שנה, פחות מחצי שנה. זאת אומרת, אין לך מושג בעצם. אוקטובר, נובמבר. אתה מכיר את המועמדים? אני מכיר את רוב המועמדים, גם אלה שבמחתרת, שלא במחתרת, בארון, מחוץ לארון, כן. כמו למשל, אתה יכול להגיד איזה שמות? יגאל צדוק שלא מריץ את עצמו, אבל הוא כנראה ברשימה. יקירי ויינרב. אני מכירה את ביבס, את בן סעדון, וגם הוא מתמודד, אני לא בטוחה. מתי הבחירות? מתי? באוקטובר. אתה יודע שבמודיעין בקרוב יש בחירות? שמעתי, אבל אני לא יודע מתי. ואתה יודע מה קורה, מי מתמודד? אין לי מושג, אני יודע שביבס הוא לא, הוא מה זאת אומרת הוא? הוא המועמד הראשי, לא? אתה מכיר מועמדים נוספים? אני מכיר את סעדון, זהו. סטו. את מכירה את האנשים שמתמודדים? חלקם. את מי למשל? את ראש העיר. מי עוד? סעדון. ועוד כהנה וכהנה, אבל הם העיקריים לדעתי. יש בחירות גם לראשות העיר וגם למועצת העיר. את מכירה את ההבדל שהם מצביעים בשני פתקים? לא. את יודעת מתי הבחירות? עוד כמה חודשים. חנן ברנשטיין, יצחק יחן ודני רוזנפלד. זה מוזיקאים ידועי שם? לא. זה פוליטיקאים מקומיים? או זה בעלי מסעדת דיאבלו? מה היו האפשרויות? פוליטיקאים. בעלי מסעדת, לא, פוליטיקאים. שרון מעוז. מי זה? אבי אלבז. אתם תגידו מי זה. אוקיי. ועמיחי זליג. האם הם שחקנים בקבוצת הכדורגל של מודיעין? פוליטיקאים בתחילת דרכם? לא. או מומחים לרפואה משלימה מקופת חולים מכבי? מומחים לרפואה משלימה. פוליטיקאים, לא? לבנה שיפמן? יאללה, אח גדול. ורונית מלכה, מהאח הגדול? האם הם מנהלות ויצו במודיעין? לא. חברות מועצת העיר? או תושבות המשתתפות במרוץ למיליון? 2. מרוץ למיליון, לא. 1. ויינרב, חרל"פ ומויש לוי. האם הם סגני ראש העיר בעבר ובהווה? האם הם ראשי מאהל המחאה שהייתה פה במודיעין? או שהם הרבנים של מודיעין? הרבנים לא. הרבנים בטח לא. כן. לא? הרבנים בטח לא, אבל... לא רבנים. גם לא? לא נראה לי שזה גם הסגנים. אז מה הם? יש שם מויש לוי, אבל... אני הולך על מועצת העיר. גם אני. ואתה? אני הולך על הרבנים. בחורות? כן? בחורות כאילו. לא בחורות.